אנחנו קוראים בתפילה, בסוף תפילת 18, ביום ראש השנה וגם ביום הכיפורים, תפילה מאוד מרגשת. אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. עפר אני בחיי וקל וחומר במיטתי. יהיה רצון מפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שלא יחטא עוד. ומה שחטאתי לפניך, מחוק ברחמיך הרבים. אבל לא על ידי איסורים וחולאים רבים. היו כאלה תקופות יפות בעם ישראל. היה תקופה של משה רבנו במדבר. היה תקופה של דוד המלך. היה תקופה של שלמה המלך. היה תקופה של השופטים. תקופות של תנאים, רבי שמעון בר יוחאי. רק לדמיין איזה כיף לבוא ביום שבת לבית הכנסת ולשמוע דרשה של רש"י. רשב"י הקדוש, של רבי שמעון בר יוחאי. וואה, איזה כיף. אחרי זה אוכלים סעודה שלישית עם רבי מאיר בעל הנס. וואה, איזה כיף. מה, יש יותר כיף מזה? הייתה תקופה של הרמב״ם, הייתה תקופה של הרמב״ן. אפילו לפני 500 שנה בצפת, הייתה שאלה, אם הייתה לך שאלה, היית הולך שואל את בית יוסף. רבי יוסף קארו, מרן השולחן ערוך, פה בארץ ישראל, בצפת, לפני 500 שנה. ובליל שבת היית עושה קבלת שבת עם הארי הקדוש, גם לא מזמן, 400-500 שנה. אחרי זה היית הולך שומע דרשה מהאלשיך הקדוש. היו תקופות מדהימות בעם ישראל, רק לחשוב על התקופות האלה ולהתמלות בעורגה. בכל התקופות האלה, הקדוש ברוך הוא לא שם אותי. לא אני, ולא אתה, ולא אתה, ולא אף אחד. אנחנו לא היינו בתקופות האלה. הקדוש ברוך הוא שם אותנו דווקא בדור הזה. בדור הזה זכינו, אבל ברוך השם, בהרבה זכיות אחרות. מרן מורנו ורבנו הרב עובדיה יוסף זצ"ל, שמי יוסף עד יוסף לא קם כיוסף. ומרן הרב מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה, אבא בסלי הקדוש, הרב אלישיב, הרב שטיינמן, אנחנו זכינו, אבל דורות הקודמים, זה הראיות מסוג אחר. למה הקדוש ברוך הוא שם אותי דווקא בדור הזה? בדיוק עכשיו הייתי צריך להגיע. למה לא נולדתי בדור של רבי שמעון בר יוחאי? אם הקדוש ברוך הוא לא שם אותי בדורות הקודמים, זאת אומרת שלא היה לי שום תפקיד. וזאת אומרת שאם הגעתי בדור של עכשיו, אז יש לי תפקיד. מה הבעיה? הבעיה שאני לא ממלא אותו. אלוקיי, עד שלא נוצרתי, למה לא נוצרתי? כי איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כבר יש לי תפקיד, כאילו לא נוצרתי. למה? כי ריבונו של עולם, אני לא ממלא את התפקיד. וחולה נכנס לרופא, והרופא אומר לו, לצערי, המצב קשה מאוד. או שעושים לך ניתוח, או שתיקח כדורים ותמשיך לסבול, מה שאתה רוצה. אומר לו, החולה לא מתאים לי, אני לא רוצה לא את זה ולא את זה. לא רוצה לא ניתוח ולא כדורים. מה יכול להיות דבר כזה? לא את זה ולא את זה, נו מה אתה רוצה שנעשה? בא בן אדם לקדוש ברוך הוא ואומר לו, חטאתי. ומה שחטאתי מחוק ברחמך הרבים, אבל לא על ידי איסורים וחולאים רעים. מה זה? לא רעים ולא רבים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שאני אמחק לך את החטאים? בשביל זה אתה חייב לסבול, תחליט, או איסורים או חולאים. ואנחנו אומרים, נכון, אם היינו הולכים לרופא בקופת חולים, אתה צודק, אין פתרון אחר. אבל לא הלכנו לקופת חולים, באנו אליך ריבונו של עולם, ואתה יכול למחוק לנו גם את האיסורים וגם את החולאים הרעים. זה הכוח של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ובפרט ביום ראש השנה, שגוזרים עלינו את הכל, זה הכוח של בורא עולם, שאנחנו מקבלים קבלה אמיתית, יכולים לעשות ולמחוק את הכל בעזרת השם.